שבוע טוב. אנחנו ממשיכים בעזרת השם בלימוד שלנו של ממחת קנייני התורה. הגענו לקניין ה-11 וה-12. חיברתי אותם ביחד כי הם דברים שהם מקבילים. ננסה בעזרת השם לראות אותם. אז הקניינים הללו נקראים דקדוק חברים ופלפול התלמידים. זה דבר מאוד חשוב שהתורה היא נקראת בחבורה. חבורה גם יש לה רב, אז זה דקדוק חברים, כל אחד תלמיד מחדד את חברו, ופלפול התלמידים שזה ביחס לרב. ננסה לראות אם יש עוד פירושים כלפי מי הדברים אומרים. האם הדברים אומרים רק לרב או רק לתלמידים או גם וגם. מה זה כוונה דקדוק חברים ופלפול התלמידים? אז נתחיל בדברים של רש"י, ראש וראשונים למפרשים. רש"י אומר דקדוק חברים לומד בחבורה, כן? כמו שאמרנו שכתוב בגמרא גם כן בסנהדרין, חרב על עבדים ונועלו, חרב על תלמידי חכמים שיושבים בד בבד ועוסקים בתורה. כשאדם לומד תורה לבד זה לא טוב, הוא תמיד צריך ללמוד תורה בחבורה, בתוך בית מדרש, הדברים יותר מתחדדים. גם אדם שלומד בביתו זה יותר נוח לו או משהו כזה, אז תמיד טוב שיהיה בקשר עם תלמידי חכמים ויוכל לשאול אותם מה הם חושבים וכו'. זה הכוונה לומד בחבורה. פלפול התלמידים יפלפלו לפניו ויחכמו כדאמרינן מתלמידי יותר מכולם. וזה גדולתם של חכמי ישראל שידעו להגיד את המשפט הזה, מתלמידי יותר מכולם, שאדם לומד מהתלמידים שלו מתוך השאלות שלהם, מתוך הקושיות שלהם, מתוך האתגרים שהם מציבים בפניו, ומתוך הענווה שלו הוא שומע את דבריהם ותמיד בודק את עצמו ותמיד רואה אם הדברים נכונים וישרים. אז זה בעצם לפי רש"י הדקדוק חברים זה על הלומד, והפלפול התלמידים זה ביחס לרב. ככה מסביר רש"י. רבי מתתיהו היצרי קצת מרחיב את הדברים. מה זה דקדוק חברים? למה לא יגידו דקדוק רבנים, דקדוק, מה זה דווקא חברים? אז אומר רבי מתתיהו כי לפעמים אדם בוש מלדקדק עם גדול ממנו. בעניין המשא ומתן מפרטים דקים, מדקדק עם חברו. יש דברים רוצה להבין בדיוק כל איזה פיפס, כל איזה פינה, אז עם החברותה שלו, אם זה חבר, הוא יכול יותר ללבן את הדברים. עם אדם אחר, אז לא תמיד, עם הרב או משהו כזה, אדם גדול, לא תמיד נעים לשאול את כל הניואנסים, כל הפרטים הקטנים, ולכן יש מעלה גדולה בזה שיש לאדם חבר שיכול לדקדק איתו וללמוד איתו את הדברים בלי בושה. אז זה הדבר הזה. פלפול התלמידים, אז הוא מסביר רבי מתתיהו שזה הולך גם כמו שאמרנו כלפי הרב, והוא אומר אף על פי שאין להם בקיאות ואינם יודעים לדקדק לשונות המשנה והברייתא, כן, אז לכאורה הם לא תמיד התלמידים איזה גדולי הדור הזה, הם לא יודעים לשאול. בכל זאת אומר המתפלפלים בעניין מה שלומדים ושואלים שאלות חדות וזרות, וזה כשהם חוזרים עמו, כן, וזה בעצם אומר רבי מתתיהו, דווקא השאלות הלא נראות כל כך חכמות, השאלות כביכול התמימות, הפשוטות, הגולמיות, הם אלה שמציבים בפני הרב או בפני המלמד איזשהו מראה כזאת מיוחדת, איזה דברים שלפעמים הוא לא שם לב, מרוב פשיטותם הוא לא חשב עליהם, וכל מי שמלמד רואה את זה ויודע את זה, שהתלמידים דווקא הפשוטים לפעמים יש להם שאלות כך פשוטות שהן מאוד מאוד מחדדות. עוד מביא את הגמרא, הרבי מתתיהו, הגמרא בתענית דף ז, וגם כן המהר"ל מביא את זה. אמר רב נחמן בר יצחק למען ימשלו דברי תורה לעץ, שנאמר עץ חיים היא למחזיק עמה. מה עץ קטן מדליק את הגדול? דהיינו שהדרך להדליק עץ גדול היא לקחת איזה גפרור או איזה חתיכת ענף קטן שהוא נדלק בקלות ומתום מדליקים את הגזע הגדול. הוא אומר אף דברי תורה תלמיד קטן מחדד את הגדול, וזה הדבר הזה. טוב, אז זה בעצם לפי רבי מתתיהו היצרי, אמרנו דקדוק חברים ופלפול התלמידים. פרקי משה, הרב משה אל מושנינו, על אבות מסביר בפלפול התלמידים, למה הוא כתוב זה פלפול, למה לא כתוב שאלות התלמידים? דקדוק החברים הסברנו, בפלפול התלמידים הוא מסביר שהכוונה שצריך לראות שהתלמידים מפלפלים עם הרב כדי לראות שהם באמת הבינו, מתוך הקושיות שלהם הרב יכול לראות אם הם הבינו, כן? שיפלפלו התלמידים בקושיות וראיות שמקשיב לרב עד שיבינו, ואז יהיה אפשר לראות אם הם הבינו את הדברים לאשור.
וזה בעצם הפלפול התלמידים. המהר"ל מסביר פה בדיבוק חברים, כמו שראינו מקודם, שהתורה, כאשר אדם הוא יחידי, קשה לו יותר לקבל את התורה. הוא מביא את הגמרא בתענית, וגמרא שאמרנו, מופיע גם כן בסנהדרין, שחרב על עבדים ונועלו, כן? שתלמידי חכמים שהם עוסקים לבד, אז הם לא קונים את התורה ולא יודע שהם מתלבשים, כן? אז זה דבר חשוב, כן? שיש שתיים, אז המהר"ל מסביר את זה בדרכו המיוחדת, כן? נקרא את לשונו, האדם באמת שהוא עצמו בעל חומר, ראוי שיוציא השכל אל אחר, ואז הוא שכל נבדל, שאינו עומד בגוף האדם. כאשר הוא עוסק בד בבד, דהיינו שהוא עוסק בתורה לבד, ואינו מוציא השכל אל אחר, כן, אינו מתחכם כלל. כאילו, כל המהות של השכל, שבעצם הוא קונה את התורה, זה יוצא ממנו, שיוצא אל אדם אחר. לכן שיש שתי תלמידי חכמים, שתי חברים שלומדים יחד, כל אחד מוציא את עצמו אל האחר, אז נהיה משהו שעומד בפני עצמו. כן, אבל כשזה נמצא רק בתוך הגוף החומרי, אז יש בזה גריעות המסוימת. כן, ככה מסביר המהר"ל. כן, האדם הוא בעל חומר, אז אם זה עוסק בתורה לבד, אז צריך להוציא את זה החוצה. אז זה לדבר על דיבוק חברים. פלפול התלמידים, אז הוא מסביר שהחברים מחכימים אחד את השני, ופה פלפול התלמידים שהם מחכימים את הרב. וזה בעצם דומה למה שראינו מקודם. ועד כאן זה הסבר של המהר"ל. הסבר האחרון שנראה זה הסבר של הלחם שמיים של רבנו היעבץ, שדקדוק חברים, אז הוא אומר למה יש יתרון דווקא מהחברים. הוא אומר שהחברים, יש מושג כזה של ליבו גס בו. מה הכוונה? החברים הם לא מתביישים אחד מהשני, הם יכולים לדקדק אחד עם השני, לצעוק אחד על השני, להתווכח עם אחד על השני עד הסוף, בלי בעצם איזשהו מעצור של אימת הרב. לעומת זה שאדם עם הרב, הוא לא יתווכח איתו בכל העוצמה. הוא ישאל את הרב פעם, פעמיים, הרב ישיב לו, יקבל, לא יקבל, הוא לא יתווכח איתו לסוף. כשיש לך חבר, אז אתה יכול להתווכח איתו בצורה יותר, לדקדק איתו בצורה יותר מעולה, יותר חזקה, כי אין לך את האימה מהחבר. וזה הדבר הזה. ופלפול התלמידים, אז הוא מסביר שגם כמו שראינו מקודם, כיוון דומה למה שראינו מקודם, שדווקא בגלל שהתלמידים הם לא שלמים ויש להם כל מיני פלפולים שלפעמים הרבה פעמים הם לא נכונים, אז דווקא זה יותר מחדד, כי אדם כאילו רואה שכאילו יכול מתוך כל הבלגן, יכול יותר להבחין בין האמת לשקר, כי אם היה רק כיוון מסוים אז זה יותר קשה, אבל כשיש גם ככה וגם ככה, אז יותר, הרב יותר מתחדד, הוא רואה את הטעויות שלהם, דווקא מתוך השאלות, הוא רוצה להגיד דווקא מתוך השאלות כאילו שהם טעות, יותר מבין כאילו איפה הם עומדים. עומד על מקום טעות התלמידים, כן? שזה מה שכתוב, שאין אדם עומד על דברי תורה אלא אם כן נכשל בהם, כן? דווקא שהוא יודע את השגיאות של התלמידים, אז מתברר לו ההפך, כן? שהאמת נבחנת ביחס לשקר. אז הוא אומר, מפני שהתלמידים, הטעות והשיבוש מצוי בהם, כן? אז דווקא על ידי זה הרב מוציא תעלומות לאור אמת, כן? וזה הדבר הזה, ולכן אמרו ברבי שדווקא רבי משום דשכיחי רבנן גבי, גמרא בנידה אומרת, מחד נשמעתי, דווקא רבי שהיו תמיד סביבו התלמידים מתחדדים השמועות שלו. מה הכוונה? שדווקא כאילו אמורים דברים לא נכונים, אז בתוך הלא נכונים הוא יודע בדיוק איך לכוון לאמת. טוב, אז זהו, עד כאן להיום, בעזרת השם, שנזכה להמשיך לקנות את התורה. שבוע טוב.